רוב האנשים שלא מסתדרים עם מולטיפוקל פשוט עברו התאמה לא מדויקת. לא הם הבעיה, לא העיניים שלהם, וזה לא עקב חוסר הסתגלות. האמת, פשוט לא התאימו להם את זה כמו שצריך. ואיך אנחנו יודעים? כי כמעט כל מי שמגיע אלינו כבר ניסה משקפי מולטיפוקל. פעם אחת או פעמיים. ובכל פעם אמרו להם, אל תדאגו, זה תהליך, תתרגלו. אבל בפועל, הם לא הצליחו לקרוא בנוחות, הרגישו טשטוש, כאבי ראש, חוסר נוחות ועייפות. ואז הם הגיעו אלינו לאופטיקה עיניים פתח תקווה. ועברו לראשונה בדיקה בשיטת אופטומקס. בדיקת ראייה מקיפה שאורכת כמעט שעה, הכוללת למעלה מ-20 מדדים, איתור של ליקויים סמויים ובחינה של כל הנתונים שצריך לבדוק באמת. לאחר הבדיקה הם מגיעים לשלב ההתאמה של עדשות המולטיפוקל בשיטה הבלעדית מולטימקס, שיטה שנועדה להבטיח התאמה מושלמת של העדשות לעיניים. בשיטת ההתאמה נאבד ונשקלל את מכלול הנתונים הבאים: המרשם והנתונים שהתקבלו בבדיקת הראייה, נתוני מבנה הפנים, תכונות מסגרת הראייה, סוג וגודל המסגרת, מרכזי שונים והגובה שלהם ביחס למסגרת הראייה, מרחק העיניים מהמסגרת, אופי וגובה מרשם הראייה, סוג עיסוק, הרגלי חיים ועוד. כך שבסופו של דבר הגדרנו והזמנו עבורם עדשות איכות תוצרת גרמניה שיתאימו להם בוודאות, כמו כפפה ליד. ומה קרה? הם הרכיבו את המשקפיים החדשות ואמרו, למה אף אחד לא עשה את זה קודם? וזה בדיוק מה שקורה אצלנו כמעט בכל יום. אנחנו לא עוסקים בעוד זוג משקפיים, אנחנו עוסקים בפתרון מדויק שמביא תוצאה. כי כשעושים את זה נכון, זה פשוט עובד. זו הסיבה שאופטיקה עיניים פתח תקווה מובילה כבר 40 שנים עם 98% הצלחה, הגבוהים ביותר בישראל בהתאמת משקפי מולטיפוקל. אז הפעם בואו נעשה את הליך התאמת משקפי המולטיפוקל כמו שצריך, עם 100% אחריות. השאירו פרטים כאן למטה ואנחנו נחזור אליכם בהקדם לתיאור.